סופי, כל אחד סופי. לא. שמעתי מישהו שאמר שכולם סופים. תגן, ננה יולו. ננה יולו, ננה יולו, סייגן. ננה יולו, ננה יולו, ננה יולו. בשבילי סופי זה מה שיש בפנים. Kulengare ndilan Dilan vingari umri habiro watamayo Gari vimiyahani birenyama chidembe הסופיות היא להיות פה במוזיקה, היא להיות פה ברחוניות, היא להיות פה באוכל, היא להיות פה בחברות. וזה פשוט דבר שהגיע הזמן שלו, והוא קורה. הוא פשוט קורה. אנחנו רואים את זה משנה לשנה, הוא קורה. במדבר יש שקט, והשקט מאפשר לכל מיני תחושות לעלות. יש פה הרבה מקום של מסירות ושליחות של כולם שבאים לכאן. כדי שהדבר הזה ימשיך ויקרה. יש פה תחושה שהזמן לא זז, ממש לא זז. יש פה איזו פעימה אמיתית. זה... המוזיקה היא הלב של הדבר, זה מגיע למקומות הכי עמוקים. בעצם לקחנו יצירה שהיא בת 600 שנה. יצירה שהיא אחת משלושת היצירות הראשונות שנכתבו למסגרת הזאת של הווירלינג דרוויש.